תראה אותו, זה תדמית של נשיא ספורטיבי. זה כמו פרסומת דיאט קולה, כולל הגזים. הגזים בסיסי. מדהים איך שהוא נראה. את יודעת, דנה, אני זוכר את החידקל נהדר. אני גרתי על ממש על שפת החידקל. אני לא זוכר את המלך בעיראק ואת המשפחה המלכותית עושים איזה שייט כזה על החידקל. סדאם פתאום מתגלה כזה. אני אתן לכם עוד הזדמנות לראות אותו בפעולה, אוקיי? כן. תמונות מדהימות, כך זה נראה. באמת בלתי נשכח. ערב סדאם. סדאם חוסיין, בעוד מבט אחד, בסוף זה ייפול עלינו, אני בטוח, הנה. אוי, פה הוא הורס את הכל. למה? ממש הורס הכל. את יודעת מה לא רואים? לא רואים ששנייה לפני זה הוא מדבר בפלאפון עם בונדי, היועץ של ברק, שאומר לו, עזוב, תראה קצת באוויר, אולי ברק יקבל סוף סוף לגיטימציה להיכנס לאחדות. תראה איזה עזוב, זה פסה, זה לא נראה כרגע שזה הולך לאחדות, אתה יודע. מה אתם מדברים על זה? זה הרוצח הזה, זה הכדורים היחידים שהוא יורה, שהוא לא רק בהם אף אחד, כי זה להאוויר. אני רוצה לצרף אלינו את שחר אבן חן, שכבר יושב כאן, וזה לא מצחיק. היה לו הכבוד בהתחלה לראות את בגדד מהאוויר, נכון? זה עוד היה חלק הנעים, ואנחנו מדברים על טיסת אייר פרנס מפריז לבנקוק. נכון. אבל אז, שלא נדע, אתה מוצא את עצמך בשדה התעופה בטהרן. כן, כן. קודם כל, אנחנו כמובן רצינו להגיע לבנקוק, ומצאנו לנו נתיב הכי מהיר ברגע האחרון דרך אייר פרנס, בלי פרסום. והגענו לשם לצרפת, ומשם לקחנו מטוס לבנקוק. עכשיו, אני מטבעי גם מדבר ערבית קצת מהבית, ואני התחברתי שם. איזה בית, איזה בית. באים מראש פינה. לא משנה, אבל בשלב הזה, מתי אתה מבין שאתם נוחתים בטהרן? וואה, טוב, יושבים במטוס, הכל בסדר, הכל נחמד, ישנים וזה, ופתאום הטייס אומר אם יש רופא במטוס. טוב, כמובן אני לא רופא, אז אנחנו מעבירים את זה הלאה, ממשיכים לישון, ואחרי פחות או יותר רבע שעה הוא אומר, אנחנו נצטרך לנחות. בסדר, אוקיי, נוריד חולה, הכל בסדר, אני ממשיך לישון. אחרי עוד רבע שעה הוא אומר, שמעו, הסתובבתי לפני חצי שעה לכיוון טהרן או בגדד. עוד לא קבענו מסלול נחיתה. מה העדפת בשלב הזה? את שניהם. זה בין דבר לחולרה, אתה יודע. בקיצור, אתה קולט שנוחתים בטהרן, אתה רץ לתת טייס, נכון? איך שאני שומע את זה, אינסטינקטיבית, פשוט, הם נכנסו לשעננות, מי שהיה איתי, שזה ראש מועצה לשעבר. שני סגני אלופים בצה"ל. וסגן אלוף אחד. אתה רץ לתת טייס. אני ישר, הם נכנסו להתקף שעננות בכלל, לא הבינו מה קורה. אני שמעתי את זה משום מה, אוטומטי, כאילו אני שייך לצוות אוויר, רץ לטייס. אמרת לו, אני ישראלי. כן, אמרתי לו, שמע, אני ישראלי, ולא רק אני ישראלי, יש במטוס איש צבא ישראלי בכיר, ויש גם ראש מועצה לשעבר בשטחים עוד. כאילו, מה אתה רוצה יותר מזה? מה האיראנים צריכים יותר מזה? כן, בדיוק. ממש הלב נפל לתחתונים, כבר התחילה הפאניקה, והתחיל הוויכוח עם הקברניט. עכשיו, לא נתנו לי להיכנס כמובן לחדר של הטייס, אז זה נוצר מצב כזה שאני והקברניט מעבירים מסרים ביני לבין הטייס, שאני נמצא למעלה מאחורי הדלת של הטייס. אוקיי, אני מבין שהתפזרתם במטוס. כן, עכשיו הטייס אמר שאין לו דלק להסתובב, הוא הבין פתאום, הצוות הבינו מה הם עושים, נכנסו גם הצוות לפאניקה פה. ואז אני כבר אמרתי לטייס, טוב, מה, מו, מי? הוא אמר, אין דלק, אין ברירה, חייב לנחות בטהרן. טוב, אנחנו כבר התחלנו לחשוב, כבר הסרטים מתחילים לרוץ בראש, אתה יודע, מפה להודעה חדשה. ומפה לשם התחלנו לתכנן מה לעשות, אז התחלקנו. עכשיו אני הייתי עם חולצה אדומה שכבר בלטה וכבר ידעו שאני ישראלי, הבני מיעוטים במטוס, אז כבר החלפתי את החולצה גם. הדיילת ראתה את המגן דוד שלי, ישר הורידה לי אותו, שזה בכלל עושה שחור בעיניים. אוקיי, עכשיו בכל זאת תאר לי, אתם נוחתים. אוקיי, אני יושב. נספר לחברים שיש 5 שעות על הקרקע, לא פחות ולא יותר עולים... שוטרים איראנים, נכון. בטח לא בדיוק זיהית עם מדים, אתה לא שומע אותם מדברים איראני. אני יושב בכניסה למטוס, שמו אותי בעסקים מקדימה, עכשיו שלג בטהרן, מה זה קר, דלת פתוחה, אני קופה מקור. עכשיו אני עם זה על העיניים, כבר הבאתי מהמחלקת עסקים נתנו לי, אני עכשיו עם זה על העיניים, פה פעור, כאילו ישן אבל מה רואה את הכל רפי. עכשיו לא יודע מה לעשות, פתאום נכנס חייל מנומר עם המכשיר קשר בפרסית, אני חשבתי שאני מתמוטט, מפה לשם הוא רץ פנימה, התחילו להוציא את החולה החוצה מחוץ למטוס. עכשיו, אתה יודע, כשקר אתה מאוד רוצה ללכת לשירותים. אך טבעי. במיוחד שאתה פוחד. עכשיו, תאר לעצמך, אני יושב 5 שעות בכניסה למטוס, חיילים איראנים ממש לידי,
ואני מת ללכת לשירותים. עכשיו אני עם שמיכה, עם זה על העיניים, לא כאילו... וזה הסיטואציה. חמש שעות. חמש שעות. ראית את הרגע שאומרים באיראן, שחר אבן חן בו איתנו. ראיתי הרבה מאוד דברים כבר, באמת ראיתי. גם ראיתי שהחברים שלי, לא רציתי שהם יסתבכו עוד יותר, שזה ממש הדאיג אותי. הם נשארו שעננים כל הזמן? הם החליפו צבעים, אבל אתה יודע איך המאצ'ו הישראלי הממוצע, הוא לא כל כך יודע מה... מה זאת אומרת, אתה אומר להם, חברים, מה קורה, אז הם... הם לא ידעו בכלל מה לעשות, זאת אומרת איפשהו הם פשוט ישבו כל אחד בפינה, כל אחד דאג ל... כן, אגב אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל שחר הופיע אצלנו כמה וכמה פעמים שיש לו את חברו לחיים, שוקי, שבמקרה הזה אני מבין נשאר בארץ, אה? הוא נשאר בארץ. הוא לא לקח אותי הקמצן. לא, הוא הציל אותך בחייך, חסך לך בעיות. מה אתה רוצה? אני פרייר, אני נשארתי כאן. אפשר לחשוב מה היית עושה כבר בטהרן? מה הייתי עושה? הייתי עושה סדר. אני ואריק. היינו מרים... מה אריק קשור לעניין הזה עם כל הכבוד? אריק אמר שהוא יעשה סדר מטהרן ועד אסואן. זה כבר היסטוריה רחוקה. שוקי שחר, אנחנו ניפרד בשלב הזה. אולי מותר שאלה? בקצרה, לפני הפרסומות. אני יצאתי משדה התעופה הזה לפני 51 שנה בטהרן. זה היה שדה תעופה, זה ממש עלוב ומוזר. אתה לא מבין, היה לו כל הזמן את הדבר הזה על העיניים. ממי אתה מצפה, מצאת את הבן אדם שימסור דין וחשבון. טוב, הפסקת פרסומות. תודה רבה, שחר. תודה גם לך, כמובן, שוקי. איך הוא השיג שתי תוכניות בשבוע? ראית? טוב, מיד אחרי יהיה איתנו יריב בן שחר, שאביו השתחרר מהכלא אחרי 9.5 שנים. אביו רצח את אמו ואת מאהבה, והוא בא לכאן כדי בעצם לתבוע את שובו של הילד לכלא. הכל אחרי הפרסומות, שובו של האבא כמובן. עוד מעט. עשר הוא מספר עגול ויפה, עשר הוא מושלם, ותשע? תשע נשמע עוד יותר טוב. מבצע, תן רק 9 שקלים לחודש ב-36 תשלומים וכך מכשיר שרק דיגיטלי ברשת פלאפון. נו, איך הייתי? 9. יוגה, שילוב מושלם בין כל מה שטעים בקוטג' לבין כל מה שבריא ביוגורט. אם אתם רוצים בטובתו של מי שאתם אוהבים, אל תתפשרו על פחות מאורביט. לאורביט טעם מצוין, והוא גם מגן מפני הששת. בשביל לשמור על שיניים בריאות וחזקות ו... לחיוך הכי שובב בעולם. אורביט מנטרל את רמת החומציות בפה ועוזר למנוע ששת. כאן בים הפתוח והנקי, חברת טריו מארה בוחרת את המיטב שבטונה ומשלבת אותו עם שמן זית נהדר. לכן טונה ריו מארה עשירה כל כך בטעם שאי אפשר לטעות בו, ומפתה אותך לקחת עוד ועוד. פתח טונה ריו מארה בשמן זית ופנק את עצמך בטעם הייחודי של מטבח איטלקי משובח. ריו מארי, אין טונה טעימה יותר. מחפשים את החפרברת? חפשו את הפרסים ב-MSN. קפה טורקי אמיתי, צריך שתהיה לו מנגינה. בשבילי, רק קפה טורקי אליט. שמעת את זה? צלצלתי בבהילות לדפנה, סוכן תנסיות שלי. אמרתי לה, דפנוש, דחוף, כרטיס טיסה להיום. מה היא אמרה לי? רק בשבוע הבא. אמרתי לה, חביבתי, unacceptable, זה emergency, נגמרו לי הבשמים. בדיוטי פרי קונים יותר, חוסכים הרבה יותר. הייתי לפנייך.
מזג אוויר סוער גורם לפעמים לתקלות שאי אפשר למנוע. בזמן סערה יוצאים צוותים של חברת החשמל לשטח כדי לטפל במהירות בכל תקלה. הבחנתם בתקלה, צלצלו מיד 103 כדי שנוכל לטפל בתקלה בהקדם. במזג אוויר סוער, שירות 103 פועל כמוקד חירום לטיפול בתקלות בלבד. כדי שנוכל לטפל בפניות נוספות, מספיק להתקשר לשירות 103 פעם אחת. תודה מראש על שיתוף הפעולה. לא לך. רוצים לשמור על שיניים לבנות? מאסט פלוס ללא סוכר עם הנוסחה המלבינה. מאסט פלוס תורם למניעת כתמים על השיניים. מבצע של פעם בשנה. קונים 3 סרטי צילום של אקפה, מוסיפים 9 שקלים ו-90 אגורות בלבד, ומקבלים מצלמת פוקוס עם פלאש בשווי 80 שקלים. אקפה במבצע, ואתם מרוויחים מצלמה. סדרת רמדיה סופר פורמולה החדשה, מתקדמת יותר, היחידה עם נוסחת העיכול השקט. רמדיה סופר פורמולה, התינוק שלך רגוע. רוצים להציל ילדים שזקוקים לעזרה? ילדים, שימו לב, מכל שקית במבה גדולה שתקנו, נתרום 10 אגורות להצלת חיי ילדים. יחד, יש לנו כוח, כי אין, כמו להציל חברים. זה טוב, זה אוסם. תרים אבא, תרים! זהירות עם מכונת הכביסה. איפה אות ההפעלה? הכל בפנים גיבלת. בכל פחית קפה נמסלית המשתתפת במבצע קפה אלקטריק תמצאו זיכוי של עד 10,000 שקלים למימוש בקניית מינימום בשקם אלקטריק. נשארו לקפה? לא כזה, שוקו שוקו. עוד, עוד. עוד קצת? כזה. חדש, שוקולד פרה ביסקווית, שוקו שוקו. הטעם, ההקשבה, המגע, המבט, ואימת. בראשית עם ענת ארליך, 5:30, ערוץ 2, תל עד. ביום חמישי, אמנון לוי עם הסיפורים שמאחורי הכותרות. השבוע עם אמנון לוי, 5:00, ערוץ 2, תל עד. הגמר הגדול של פיסוסים, ההימור הכי בטוח בטלוויזיה, עם נבחרת ערוץ 2, נבחרת הלוויין, נבחרת ערוץ הספורט, נבחרת אסקימו לימון, יעל אבקסיס וליאור מילר, נאור ציון ושלום אסיאג, ואלי יצבן. אי אפשר להפסיד, הגמר הגדול של פיסוסים, מחר, 8:30 ברשת. Love is real. חוזרים, פרקים חדשים של סקס והעיר הגדולה, מחר, 11:05 ברשת. מיד אחרי רפי רשב, מה עשו לעולי אתיופיה כשהגיעו לישראל? איזה שירות היא פסוע, כל החיים. הטקס הכואב נחשף לראשונה בעין השלישית. מיד אחר כך, אין עוד סדרה כזאת, NYPD. ואז, קצר יותר, מצחיק יותר, זו לא אלי מקביל, זו אלי. סדרה חדשה, הערב בשידורי קשת, טלוויזיה מספר אחת. אתם צופים ברפי רשף, כאן בשידורי קשת, טלוויזיה מספר אחת. טוב, בינתיים מצטרף אלינו כאן לצידי יריב בן שר, שאביו מוריס אזואלוס השתחרר בימים אלה מהכלא 9.5 שנים אחרי שרצח את אמו ומאהבה. יריב בעצם בא למחות על השחרור הזה. שלום יריב. ערב טוב רב. זה קרה בשבוע שחגגת יום הולדת 17. נכון. כן, לצערי קיבלתי, במרכאות, קיבלתי איזושהי מתנה. פשוט באותו יום שקמתי לעולם אחר פשוט, מאותו יום שבעקבות יותר אירוע שאני אסביר בהמשך, פשוט החיים שלי התהפכו ב-180 מעלות. כן, קודם כל אתם עדיין 4 אחים. אנחנו עדיין 4 אחים, ומגובשים בעצם. והטרגדיה הזו במשפחה הביאה בניגוד לרצונכם לפירוד שלכם. כן.
היה לך אח גדול בצבא, אתה ועוד אח נשלחתם לפנימיה, והקטן למשפחה אומנת. בהחלט. בתשע שנים וחצי האלה, דיברת עם אבא? אני מוכרח לציין שהייתה בפעם הראשונה שזה היה למעשה כחצי שנה אחרי המקרה, הוא ניסה ליצור איתי קשר. נכנסתי למין איזושהי קרירות, מחשבה קרה כזאת, וניסיתי להבין פשוט למה הוא עשה את זה. ניסיתי לראות אם יש לו, הוא מבא איזושהי חרטה, ופשוט שוחחתי איתו בטלפון. מי יזם את השיחה? אני חושב שכל מיני גורמים עקיפים שניסו לשדך בינינו. כן, אתה אז נער בן 17. אתה זוכר את אותה שיחה? אני זוכר את את המשמעות של השיחה, שלמעשה היא זאת שגרמה לי פשוט מאותו יום לא להכיר בו. מה זאת אומרת? פשוט מאותו יום, באותה שיחה שבה הוא חזר והעביר את העמדה שלו, והוא הסתדק במה שהוא עשה ולא הביע לפחות באותה שיחה שום חרטה, אז מאותו יום גם אני וגם אחים שלנו אחידים בדעה שלנו ש... לאדם כזה שמתיימר להיות אבא, אין מקום בחיים שלנו. כן, אני שם לב שאתה לא משתמש במונח אבא. קשה לי להביע מילה כזו. בסך הכל, מאחורי כל מילה יש משמעות. וברגע שהמשמעות ריקה מתוכן, אז פשוט לא מוצא צורך לכנות אותו בשם הזה. אין לך שום סקרנות, רצון, אתה נער בוגר, פעם אחת להתייצב מולו? אפילו, אתה יודע, ברמה של להקל על עצמך, להטיח את כל הדברים הקשים האלה שאתה אומר כאן. לא, אני שוב פעם, במהלך כל האירורים שהוא ביצע, פשוט כל פעם הוא חזר והדגיש את אותו מעשה שכל בן אדם היה נוי כמוהו, מבחינתי זה אומר שהוא לא... הוא לא חוזר והיה עושה את אותו מעשה שוב פעם, אז אני לא... אתה ניסה לשכנע אותך, יריב, שהוא צודק ברצח של אמא? בהחלט, באותה שיחה הראשונה הוא אמר, אתם צריכים להבין אותי, כאילו, מה ציפיתם שאני אעשה באותם ימים שגיליתי שאשתי בוגדת בי, דבר שאני לא יכול לעלות על השפתיים שלי שמצב כזה היה יכול לקרות. רגע, ובאיזשהו שלב מאוחר יותר הוא הביע חרטה? תשמע, חרצה, כמו שאמרתי, בשיחה הראשונה הוא היה צריך להביע את החרצה. לא איתך, בכלל. הביע את זה בעיתונות, ניסה להעביר את זה אלינו, אבל אני מאמין שזה פשוט הייתה מאיזשהו, נבע מאיזושהי טקטיקה מסוימת כדי... תגיד, יש איזה זיכרון חם מאבא? זיכרון שהולך ומתערר עם השנים. כן, יש מספר זיכרונות לא קטן. אני מוכרח להגיד שהקשר בינינו לפני המקרה הוא לא היה קשר יותר מדי חם. כלומר, אבא שהיה דואג ומפרנס את הבית, אבל חוץ מזה, הקשר עם הילדים לא היה יותר עמוק. מה שמאוד מעניין אותי לדעת, העונש שלו קוצר וקוצר וקוצר, אם אני זוכר נכון. אתם הייתם בתמונה בכלל בכל השלבים האלה? אתם ידעתם שזה קורה? מישהו שאל אתכם? לא. בכל הפעמים האלה שגילינו על האירועים, פשוט גילינו את זה דרך התקשורת. אפילו במקרה האחרון שהוא שוחרר, אנחנו פשוט גילינו את זה דרך התקשורת. אף אחד לא טרח להודיע לנו. תגיד, הרבה שנים פשוט התביישת בזה, נכון? כן, סך הכל שאתה יוצא לחברה ו... אתה קשה לך לבוא ולהציג את עצמך בתור אחד שבא ממשפחה כזאת, ממשפחה הרוסה. אז אתה משתדל כמה שפחות להצניע את זה ולא להגיע למצב שאתה תיחשף עד כדי כך. אז מה, היה לך איזה סיפור כיסוי או פשוט היית ילד מופנם ששתק? האמת שהשתדלתי שזה לא יגיע למצב כזה, אבל במקרה והיו שואלים אותי, הייתי אומר שההורים שלי פשוט נמצאים באיזשהו מקום בצפון הארץ. והחלטתי אני פשוט לעבור למרכז ביחד עם האחים שלי. והחלפת שם משפחה גם? כן, למעשה ההחלטה להחלפת שם המשפחה באה כבר בעקבות שנת האבל. הגעתי לגיל 18 שכבר יכלתי מבחינת החוק לשנות שם המשפחה. מאותו יום החלטתי שהנתק הוא יהיה סופי.
לגמרי. יריב, במצב הזה, כן. שאבא הוא הרוצח, ואמא נרצחת זה שזו טרגדיה, איומה ונורא, נכון. מי עוזר במצב הזה? מי עזר לכם, לארבעת הבנים? אם האבא לא ניסה להבין גם אתכם? זהו, זה... עוד פעם, זה האבסורד שבעניין, שבכל עירור שהוא הגיש, הוא פשוט הרגיש שכאילו הוא הקורבן, שהילדים עוזבים אותו, כאילו, מה הוא מצפה שילדים שיום אחד קמים ועולמם נחרב, אז שפשוט יעצמו עיניים וימשיכו כאילו, כלום לא קרה? לא, מה שמעניין שהקשר דם במקרה הזה, אני חושב גורם לך, אתה יודע, להתייחס כמו כל משפחה של קורבן, שבאופן טבעי יש לה טענות גדולות למערכת. המקרה של אבא שלך הגיע עד לבית משפט עליון לשבעה שופטים, והם החליטו בסוף לדון אותו רק על הריגה. ואני בסך הכל שואל אותך, אתה בעצם יוצא להיאבק, ואתה אומר, אני לא רוצה שאבא שלי יצא מהכלא. לצערי, אם הרעיון היה יותר מוקדם, אני מאמין שאולי הייתי מצליח להקים איזושהי סערה ולמנוע את השחרור שלו. אתה יודע שהמקרה הזה הוא ממש מקרה הפוך למקרה שאני הייתי מעורב בו עם שוקי בסו, שרצח את האבא שלו בעקבות העובדה שהאבא רצח את האמא. והוא ישב בכלא והלכתי לבקר אותו, זה אגב אחד המקרים הנדירים שבהם ביקרתי בכלא, והוא חי טרגדיה נוראה ואיומה. שם המערכת הבינה ובעצם דנה אותו, את שוקי בסו, לכלא ממש בעל כורחה ונתנה לו את המינימום. פה היא הקלה עם האבא למרבית התדהמה, ונדמה לי שזה אחת הפגיעות הקשות בבנים. אגב, יריב, מה אתה עושה היום? בימים אלה סיימתי ללמוד קורס הנדסאי תוכנה שלמדתי במשך שנתיים. מה שמעניין שאתם גרים עכשיו כל האחים יחד. כן, ארבעתנו גם ביחד, מחלחלים את עצמנו, מבשלים לעצמנו, עושים את הכל, כל עבודות הבית. יריב, תודה, ובאמת שיהיה בהצלחה. אוקיי, תודה רבה. תהיה חזק. רן, איך שהזמן רץ, עכשיו שוב בכותרות הנושא של, אתה יודע, חוק דרי וכולי, בנסיבות של הפגישה בין אברום בורג ונציג שס, אבל התמונות הן בלתי נשכחות. קודם כל הם חסרות תקדים בכנסת, אני צודק? אתה צודק 100%, ואני רוצה להגיד לך שבמקרה הזה, זה הפעם הראשונה בתולדות הכנסת, שחברי הכנסת, תשים לב, עוברים למגע יד, במגע אגרופים. פחדת? חבר הכנסת ניסים דן ממש לופת אותי בידיו. לא, תשמע, לא פחד את האמת. היה בזה אלמנט מבהיל, אבל יותר מהכל, אני פשוט התמלאתי חרפה, לא רק מהאלימות, אלא יותר מהכל, מהחוק הנאלח הזה שבא לשחרר פושעים לרחובות באופן סיטוני. ביד הזאת, ביד השמאלית שלך, סנוקרת אחת, בלי להביע עמדה, מי צודק פה, אתה עושה את התדמית הציבורית שלך, 400 חוקי דיור ציבורי, לא היו עושים מה שהייתה עושה לך סנוקרת אחת שם. אני לא עושה שום מכות. חשבת על זה בפינטסטה הזה? אנחנו בדמיון קצת? אני רוצה להגיד לך רק דבר אחד, זה שהמון אנשים אמרו לי שאיכשהו בא באלימות הזאת אליי, מה שהיה צריך זה להכניס לו רסייה כזאת וכל העניין היה מושלם. אבל זה היה גם גומר את הפוליטיקה הישראלית. תן לנו עוד גם על הרסייה הזו, רן. זה נראה כמו כולן יותר מאשר. שמע, ראיתי פה ביום שישי, היו כאן תמונות מהפרלמנט הטיוואני, אני לא יודעת אם ראית את זה, זה נראה כמו סרט קונג פו, כאילו אנשים ממש הולכים מכות, כאילו תאבי דם. אני דרך אגב רוצה לראות. יש סיכוי, רגע, אבל יש לי שאלה, יש סיכוי שזה יהיה ככה בכנסת? דנה, תאמינו לי שאם זה יימשך באלימות הזאת שבה מעבירים חוקים, שחברי כנסת מייצגים מאפיה, זה גם יגיע לזה. אני רוצה להגיד לך שאם זה יגיע לזה, אני מאמרת על ליברמן. רותי, מה שלומך? תגידו בכל זאת שלום לאורחת הנוספת שמצטרפת אלינו. אהלן. איך את? איך אני עכשיו? מצוין. כן. דוק של עצבות, אני חושב. בואו נבהיר לרגע, רותי היא המודחת, אין מה לעשות, השנייה מהחפרפרת, והיא מגיעה אלינו אחרי הפרק האגום שצפינו בו הערב, ואנחנו תכף כמובן, מה את צוחקת, דנה? אין לך מילה אחרת במקום מודחת.
משהו, עוזב את מרצונה. מנופה. זה תהליך ניפוי. ניפוי? כן. בעיניי מודח זה פחות מנורא מניפוי, אבל לא נעשה מזה עניין. עוד לפני זה, עוסקים הרבה, אתם יודעים, איך אנשי תקשורת בזמן האחרון מראיינים את נבחרי הציבור. נכתבו על זה כבר אין סוף מילים, אני רואה שכולכם מעניינים בראש. והתנצלו. וכולי וכולי. ואני בכל זאת רוצה להראות לכם קטע של כבוד נשיא המדינה, לשעבר. ומה הוא אומר השבוע על ראש הממשלה, עדיין, על אהוד ברק. ככה הנה. מתראיינים. ברק לדבני הרב, הזכיר פצועים בשטח. מה זאת אומרת? מזל מפלגה, הנה פצוע אחד ועוד פעם פצועים. צריך ללכת הבית. חד וחלק? חלק שהתחלק. יש לו איזה קיבעון בית, זה הקיבעון הבית של ויצמן. אתה זוכר לפני חודשיים, הוא שלח את אריק שרון הביתה, אמר הגיע הזמן שילך הביתה, מה שלא יפריע לו אחרי זה לתקבור. הדור שלנו, הוא אמר. הדור שלנו, הוא אמר אריק, הוא אמר גם שמעון פרס, שגם ילך הביתה. הוא בעצמו הלך הביתה, כל יום יש איזה שתי שיחות טלפון אליו שמבקשים ממנו להתראיין, אבל הוא עונה באיזה נרגנות, ועכשיו הוא שולח גם את אהוד ברק. אבל האמת, מה זה רע? יהיה בית לורדים, כולם אלה ישבו שם. שמת לב אגב, לאברום ברוק שם שומר עליו שהוא אומר את הטקסט נכון? כן. שלא יחמיד, שלא יגיד פתאום אהוד ברק יכול להיות שר ביטחון טוב. דנה, זה לא מצחיק אותך, אני רואה. לא, התמונות האלה גורמות להתגעגע לימי המיידלה. רק שבוע עכשיו ויצמן ויקרא לי עוד פעם מיידלה. כי מה שקורה עכשיו עם ויצמן זה מספיק לראיין את האיש, די כבר. די, מספיק. הוא כבר לא הקונדס הטייס החביב עם שעוד הפה חשבון. ראיין אנשים כמו יצחק שמיר, זאת אומרת, אנשים שהם יותר מבוגרים ומנוסים. אולי הוא יתבגר יותר בחן, מה אני אגיד לך? יכול להיות. זה אותו בית, כולם, בית המוטוס. בואו תראו עוד תזכורת אחת קצרה, עוד מלפני הבחירות. יש לו דרכים מאוד משונות לומר שהוא אוהב נאמר בשירים. זה מה שהוא אמר אז על אהוד ברק. אהוד אני מכיר כשהוא הסגן. הוא יהיה לנו תקווה גדולות אהוד, הוא בחור מוכשר. אבל משהו... זה פיוז הלך באיזה מקום. תשמע, אני זוכר שבתוכנית שלך אני מלתרית, אתה ראית את הקטע שהוא נותן את הלטמה, ככה נקרא לזה, למשה נוסבאום? נכון. עכשיו בוא אני אזכיר לך מה שאתה אפילו לא זוכר. באולפן שלך ישבה אז מי? לימור לבנה? שגינתה, רואה שאני זוכר? שגינתה בתקיפות את סתירת הלכי, ממש כמה חודשים לפני שהיא באה שם לצומת ארלוזרוב. זה נכון. והגיבה, והגיבה. אוקיי, בואו נצרף אלינו את רותי, שוב נגיד לך ערב טוב. צוחקת מאף בדיחה. בכלום. שמע, תאמין לי, עברה חוויות משלה. למי שלא יודע ולמי שלא עוקב, רותי השנייה, איזה מינוח אמרתם לי להשתמש? המודח. נופתה. אוקיי. נופתה מהחפר פרט, יש את הרגע שם בסוף, שאיתי אנגל יושב עם המחשב, ירוק ממשיך הלאה, אדום לא מכוחותינו. זה הרגע נורא? נורא, מוות וירטואלי. ממש מוות וירטואלי. אתה יודע שאתה כרגע בפנים, ואתה יודע שאתה יכול להיות אדום ולהיות בחוץ, ולהיות בחוץ פירושו של דבר, בגלל שאתה כל כך במשחק, זה למות. זה להיעלם, זה לא להיות שם. ואתה נורא רוצה להיות שם. אתה רוצה להיות שם כי אתה עובר חוויות מסעירות, ואתה לא רוצה לפספס את החוויות האלה, ואתה יודע שברגע שאתה הולך... זה צריך להיות נורא קשה, כאילו מצד אחד הרצון להתיידד עם אנשים, ומצד הידיעה שבמודע יש כאן מישהו שמנסה להכשיל אותך. כן, אבל אני חושבת שזה גם בחיים. המשחק הזה הוא נורא בחיים. אתה נמצא במשרה מאוד בכירה, ויש עוד שלושה מאחוריך שמתים שאתה תיפול, כי כדי לקחת את המשרה שלך, ואתה משחק את המשחק. תראי, רענו חייך בהבנה. רותי, אבל בכל זאת יש פה דבר שהוא בכל זאת מוזר, אפילו אנחנו לא חווים אותו, הייתי אומר. 24 שעות להיות חשודה, להיות נרדפת, איך זה? תראה, קודם כל אתה יודע שזה מקסימום 18 יום. אז זה לא נורא. לא, אבל עזוב, זה אפילו לכם עוד אין, זה 24 שעות להיות חשופים למצלמה. חוץ מזה שאנחנו ישנים, אז זה קצת פחות. חוץ מזה, אני לא פחדתי מהמצלמה בשום שלב, זאת אומרת, לא הרגשתי שהיא עוצרת אותי. אגב, רואים את זה, אי אפשר להתווכח עם זה. רגע אחד שהצלחת להפתיע את עצמך. שירדתי בסנפלינג, בפירוש, יש לי פחד גבהים אדיר. ואני זוכרת ששאלתי את איתי אנגל, כשהוא אמר שהמשימה היא בין שמיים לארץ, אם מישהו התייחס לשאלון שלי, והוא פשוט נקרא מצחוק. כי אני כתבתי בשאלון, פחד גבהים עם 15... עוד לא זכיתי לראות את זה, נכון? לא. אז הנה, במיוחד בשבילך, בבקשה. רגע, היא תקועה לי, היא תקועה לי! לא, רגע, חכה שנייה. זהו. אני תקועה כאילו. אני כאילו לא יכולה... תשבי את הברק, תשבי את הברק, תשבי את הברק, תשבי את הברק, תשבי את הברק. תשבי את הברק.
תכי לחבל עכשיו. טוב מאוד. תכי לחבל. שחררתי? טוב. מה לעשות עכשיו? אוקיי. תשאיר אומץ הלב, מה, איך יוכלו להבדיח אותם כזה דבר? המצלמה לא יכולה לי, באמת בשום שלב. איפה המצלמה? נשאת שם? זה כאן, זה כאן, ובגלל זה את מעוותת. לא הייתי מסכימה שיצלמו אותי ככה, אני חייב להגיד. אבל כולם יצאו כאלה, וזה מדליק. אני חייב להיות תפקיד השואל הרע. היא פשוט שואל הרע. את יודעת מה אני הכי שואל? אני יכולה גם לענות לך רע, כן. אני לא. אוקיי. העניין הזה היא המתמטיקה. את ראית אותו כבר? את זוכרת את הרעיון? כן, זה כל כך רוטי, כולם אמרו לי, תשמעי, לא ראינו טלוויזיה, ופתאום שמענו קול ואינטונציה מאוד מוכרים, והסתכלנו, וזה באמת רגע, בוא נבהיר למי שלא ראה. רוטי מבהירה, אני מאוד טובה במתמטיקה, ועושה שם איזה טעות שמכשילה משימה שלמה. זה החוקר הרע? לא, ציפיתי כבר, אבי. אוקיי, אז קודם כל אני יכול חוזר בי. בטי אומרת שם למישהו, אני לא יודע אם אתה זוכר את זה, היא מתנערת ממישהי שמנסה לתקן אותה, ואומרת לה, חבל לך על הזמן, איתי במתמטיקה. איתו שני במנהל עסקים, רוטי, נכון? מה את עושה בחיים? מנהלת לשכה, במפעל הדרום. איך קיבלו אותך בבית? כשנפלתי או כשנפלתי? מצד אחד מאוד שמחו לראות אותי כי התגעגעו, ומצד שני די התאכזבו, כי חשבו שאני אגיע קצת יותר גבוה. אז זה היה עצב מהול בשמחה. כמה אנשים כבר שאלו אותך מי החפרפרת? אין מישהו שלא שאל אותי. כמה אנשים ענית? באמת? לא עניתי לאף אחד. לא יודעת, גם לך אני לא עני. תגידי, פיתחת אנטגוניזם לאותו בן אדם, בת אדם, שבסוף יתברר לך שהיא החפרפרת? לא, ממש לא. ההפך. אני חושבת שאני אפילו מקנה. כן? כן. זאת אומרת, היית מוכנה בעצמך להיות במקום שלו? לא, קודם כל קינאתי שהוא היה בכל הימים, והוא חווה את כל החוויות, וקינאתי שהוא הצליח לעבוד על מספר לא מבוטל של אנשים, כן? כושר משחק. את אומרת הוא? כי הוא חפרפרת. אני לא אגיד לך הוא אוהב, ואנחנו יודעים ש... הם מתורגלים, לא תפילו אותם. ואת יודעת שהוא, מבחינת האקדמיה, אז... שיהיה בהצלחה. תודה רבה. את לא מצטערת. תעשי מסיון אחר. לא, אם מחר יש הפקה כזו, ביקשתי שיתקשרו שוב. רן, אתה נראה לי פוטנציאל גדול להשתתף, אגב. אני בעד שבנמד, אשמה אחרי כמה, 300-400 צניחות, אני צריך גם... רן, זה בשביל יהיה פיתוי? לא, מי שעבר את מרץ יעבור את כולם, על זה נאמר. טוב, אנחנו עוד מעט כמובן עם עדכוני מזג האוויר כמתבקש, כן, לא, שלג, שערות, איזה לילה צפוי לכם, יהיו מחר לימודים, כולנו במתח, עוד מעט. חדר ילדים נהלל הכולל ארון ב-26% הנחה בתוכנית מוצע היום, עכשיו בערוץ הקניות. אני עכשיו, אני עכשיו. מבצע בבזק, יש לכם קו טלפון? בזק נותנת לכם קו נוסף בהתקנה חינם. להזמנות חייגו 199. אני בחדש. גם ביום ההולדת של הבן את עושה שלושה דברים בו זמנית. ג'ונסון מציעה לך מגבונים חדשים לניקוי הפנים pH 5.5 3 ו-1. מסירים את האיפור, מנקים את הפנים ומרעננים את האור בפעולה אחת מהירה.
חדש, מגבוני ג'ונסון PH 5.5, 3 ב-1. זה אור בריא. נו תלס, עזוב, אני נחה. מה נחה? מה נחה מה? חייב נודלס, אימא נחה, מה נחה מה? של אוסם. זה טוב, זה אוסם. אכילה יומיומית של דנון וביופרו עם החיידק גיפטוס לונגום תורמת להסדרת תהליך העיכול ולהרגשה טובה יותר. דנון וביופרו עושה לי טוב מבפנים ורואים את זה. פרוסלי פסטרממיה, רק פסטרממיה פרוסה על כל פרוסה. פרוסלי פסטרממיה, רק פסטרממיה פרוסה על כל פרוסה. פסטרמה, פסטרמה מיה. פסטרמה מיה, פסטרמה מיה, פסטרמה מיה, באריזות נוחות השומרות על הטריות, גם במקררי השירות העצמי. פסטרמה מיה, פסטרמה מיה, פסטרמה אמיתית, זה זוגלובק. אמבסדר ג'אנג צי וו. שהוא החשוד היחיד, הוא צריך להשתמש בכל מה שהוא יודע. בשביל לתאר את שמו. בשביל לשרוד. וסלי סנייפס. אומנות המלחמה. עכשיו בקולנוע. דנון ביופרו, פירות ודגנים. תורם להסדרת תהליך העיכול. בתים. בסביבה היה מין פרק קוצר מודפים. לרוב ריח המרכך נעלם זמן קצר אחרי הכביסה. רק לבדין, תמציות ריח המתפרקות בהדרגה ומבטיחות 7 ימים של ניחוח הדין. ניחוח הדין של בדין. קריספי. Remember me. קריספי, הקרקר שתופס אותך במבחר טעמים נפלאים, מגיש עכשיו חטיף קריספי קצח. תפס אותי, קריספי קצח. זה טוב, זה אוסם. שמפו דב מאושר ב-25% קרם לחוט, לשיער רך, למראה בריא ולהרגשה נהדרת. השיער היה כל כך רך, שאפילו החבר שלי התחיל להשתמש לי בשמפו. ועכשיו מבצע, קנו שמפו או מרכך דב ותקבלו מתנה. תחליף רחצה דב מספר אחת בישראל. להשיג ברשת סופר פארם. סדרת רמדיה סופר פורמולה החדשה, מתקדמת יותר, היחידה עם נוסחת העיכול השקט. רמדיה סופר פורמולה. התינוק שלך רגוע. תודה על כל מה שנתן לו, על המיליונים והיסטוריונים שבזכותם הספורט קיים. הטוטו מודה לכולם על שנת ספורט נהדרת. תודה על כל מה שנתן לו. אנחנו לא יודעים מי יחפרפרת, אנחנו יודעים שהטסת לחופשה עם ארקיע. חלב תנובה טרי, רק נולד וכבר הוא אצלך. מיד נחשף סודם של העולים מאתיופיה. הכניסו את כולנו לאיזה מבנה. נשם לבות כבר עם לבות. ותתפשטו. הם מובלים מרומים ועוברים טקס כואב ומזעזע. כמו ששוחטים. כבס. מה עשו לעולים האתיופים בישראל? שירותי פסוע. העין השלישית, שידורי קשת, מיד. ביום חמישי, אמנון לוי עם הסיפורים שמאחורי הכותרות. השבוע עם אמנון לוי, חמישי, ערוץ 2 תלעד. מי המרגיל ולא קיבל? בקרוב, ערוץ 2 תלעד. הגמר הגדול של פיסוסים, ההימור הכי בטוח בטלוויזיה, עם נבחרת ערוץ 2, נבחרת הלוויאן, נבחרת ערוץ הספורט, נבחרת אסקימו לימון, יעל אבטסיס וליאור מילר, נאור סיון ושלום אסיאג ואלי יצבן. אי אפשר להפסיד, הגמר הגדול של פיסוסים, מחר 8:30 ברשת. Love is real. פרקים חדשים של סקס והעיר הגדולה, מחר, 11:05 דקות, ברשת. דודו רוצה בית רגיל. נורמלי. עם משפחה. ו... ילדים. את הבית שלך. של אשתו גם. ומה נותן דודו בתמורה?
הכל. את המכונית שלי, את הדירה שלי, את התוכנית שלי, הכל. אז מי רוצה להיות דודו טופז? וגם בואו להכיר את אדרת, בעבר צעיר חרדי והיום זמרת. עצפו בשישוס בדודו טופז, כי הכל יכול לקרות. אתם צופים ברפי רשף, ומיד אחר כך העין השלישית, כאן בשידורי קשת, טלוויזיה מספר אחת. אוקיי, דני רוב בירושלים, שוב ערב טוב. ערב מצוין. יש פה בן אדם אחד לפחות שממש ממתין למוצא פיך. מי זה? אתה יודע. ניר. כן. טוב, ניר, תשמע. ניר מוטס בתוך העננים, הוא טייס מאוד אמיץ, והוא זורק את יודיד הכסף שמגביר את העננים כדי שיעשו גשם. אז אתה רואה מאחורי יש הרבה עננים, מעט מהם עושים גשם ושלג, צא לטוס, יש לך הרבה עבודה הלילה, ואולי אתה תביא את הגשם. אתה רואה, דני, הוא לא מחייך משום מה. מקווה שלא תפשנו. בוא רק נבהיר, הבן אדם הזה זורע את יודיד הכסף, ו-20-30 אחוזים יש יותר גשם, אמור להיות יותר גשם, אבל שלא יהיה הבנה, זה לא תענוג, זה אפילו מדובר בטיסה מצמררת, נכון? כן, טיסה די מפחידה, לפעמים המטוס נזרק למעלה ולמטה מאות מטרים, אבל זה נושא די נחמד, הנושא של הטיסות האלה. מה, זה בעצם טסים אל הלא נודע, נכון? טסים אל תוך מזג האוויר שהוא לפעמים ממש לא טוב, עננים לבנים או שחורים אפילו, ברקים בתוך, תטס בתוך ברקים, בתוך סופות רעמים, חשמל סטטי לפעמים יש בחלק מהמכשירים, אבל עוברים את זה. עזוב אותי מהגיבורים האלה. אני שואל, בשאלה עכשיו זה הזדמנות חיה לשאול אותך. כשאתה צריך להחליט איפה אתה שם את זה, איפה אתה מוריד את זה, אתה מוריד את זה על הגליל כדי שהכנרת תתמלא, או לנגב כדי להשקוט אותו. יש גוף שקובע את הנתיב טיסה לפי העננים ולפי הרוח. ולפי מה שהיום... לא, אבל הנה, עכשיו אני מצאת הנירופ שכל הארץ הייתה מחוסה. אני בכל זאת רוצה לחזור לקטע האישי. כן. יש טייסים שאומרים לא על המשימה הזו, נכון? יש טייסים, ויש טייסים שאפילו האנשים שלהם אוסרות עליהם לבצע את הטיסה הזאת. רגע, אבל כשאתה יוצא עם דייט, אז אתה אומר לה, זה יותר מסוכן מטיסת קרב? לא, השאלה היא שאתה יוצא עם דייט, אתה אומר לה, אני איש הגשם, אני מוריד הגשם. או, נותן איזה תחושות על אנושיות, כמו שדנה אומרת. כן, סופר נראו אותה, גיבור על, בטח. יש תגובות כאלו. תאמין לי, תיקח אותה איתך לטיסה, הכל יסתדר. אגב, לכן בגלל הסיכון יש שני טייסים בטיסה כזאת. יש שני טייסים, והמתקן שמוציא את החומר, את יודיד הכסף, נמצא מאחור. עכשיו, בעיקרון אתם מגהצים את הארץ. אנחנו נוטסים בעיקר באזור הצפון, יש לנו כמה נתיבים שם, לפי השחם, הגוף שנותן לנו את הנתיבים. מה עם התנורים? איפה התנורים? הפתיענו את התנורים כל הזמן. התנורים נמצאים על הקרקע, הם... תשמע, לא נטריד אותך עוד הרבה, כי שמעת מדני, יש לך משימה להיכנס לעולם החשוך והמפחיד הזה, שתעבור את זה בשלום. דני, אנחנו חוזרים אליך, נותנים לך עוד סיכוי אחד לדווח לנו על שלג לתושבי ירושלים. אני פעם אחת עליתי על מטוס כזה, זה שקיות הקאה, ובתוך ענן שערה אני לא ממליץ לאף אחד. ובאמת לא רואים כלום, אה? עכשיו, תשמע, כרגע ירד פה בנווה אילן, זה קצת נמוך יותר מירושלים, ירד פה ברד או גשם מעורב בשלג, עוד לא החלטתי איך לקרוא לזה. יש עננים בדרך, הלילה ירד שלג בירושלים. אני כמעט משוכנע שירד. אני רושם, דני. אבל אני לא חושב... אני כמעט משוכנע שירד שלג בירושלים. רשימות, חשבתי שמחקת את העניין הזה. לא, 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 זה לתמיד. ורגע, רגע, רגע, אבל אני גם כמעט משוכנע שאתה לא תראה שכבה לבנה שתחסום את העיר. זה מה שנקרא נסיגה מהירה, רק אמרתי שאני רושם. אני מקווה שכן, אבל אני חושב שלא. בקיצור, ילדי ירושלים, דנה, את כבר הערת, זה מקווה שכן ורוצה שלא. ילדי ירושלים... עוד פעם לא התחייבו לי. התחייבו דה לשמת איזה. כן, בדיוק. איך הוא ברח ככה? דני, תגיב, אני לא מכיר אותך פתאום כבד לשון. לא, תשמע, אני בתור לשעבר ירושלמי, בתור ילד, זה אכזבה גדולה. אני כל הלילה, במצב כמו הלילה למשל, כל הלילה מול החלון, מחכה לשלג ומשוכנע שחזאים, למרות שהם פסימיים, יהיה בסדר וירד שלג. אז אני עוד מכיר כמה כאלה שהלילה יסתכלו על החלון ויחכו, אבל קשה לי להאמין שירדו כמויות משמעותיות כאלה שישבשו מחר את החיים בעיר. בצפון לעומת זאת, מכוסה לבן, כל רמת הגולן, בעיקר בחרמון, ושם חגיגה גדולה של לבן. בקיצור, הלך עלינו, ומחר בכלל יהיה מהצהריים? ממחר אחר הצהריים הפוגות ארוכות יותר, הגשם מתחדש ביום חמישי אחר הצהריים עם שלג בחרמון בלבד. טוב, תודה רבה דני. בבקשה. אתה נוסע לשפלה, אני מבין, אין לך מה לישון, אין סיבה לישון. אני נשאר כאן ככה. אז אתה עדיין מאמין קצת. לשמור על האוויר.
בכל זאת, תודה רבה כמובן גם לכם, ומיד נבהיר שאחרינו העין השלישית עם עינת פישמן, והיום מה עשו לעולים האתיופיים שהגיעו לארץ, הטקס הכואב נחשף שם לראשונה. אנחנו כאן ביום שישי, מיד אחרי דודו, לילה טוב. זהו.